הפגנה! לא חשוב על מה! הפגנה! צריכים שלטים שיצעקו את המסר שלכם חזק? נכנסים לאתר בלי באנר co.il, בוחרים שלט באנר אישי, מעצבים, מוסיפים כיתוב ותמונות אישיות ומקבלים אותו עד הבית. בלי באנר co.il, שלט החוצות הפרטי שלכם. חברים, אני רוצה לפנות מולכם ללימור שלי. לימור, אהובה שלי, תנסי לי? אוקיי, ואיפה הבאנר? איפה מה? הבאנר קובי, שלט עם תמונה שלי נגיד, האמא הצימר עם הבגד ים, ומתחת כתוב תנסי לי. באנר קובי, בסיסי, לא השקעה גדולה. לא מנה ששכחת, איזה פתח. חוגגים ורוצים להראות שממש השקעתם? נכנסים לאתר בלי באנר co.il, בוחרים שלט באנר אישי, מעצבים, מוסיפים כיתוב ותמונות אישיות ומקבלים אותו עד הבית. בלי באנר co.il, שלט החוצות הפרטי שלכם. טוב, אם את רושמת, אני רוצה שלט עם תמונה ענקית שלי שכתוב בו ברוכות הבאות לבת מצווה של מיקמוש המהממת. מהממת רשמים 100 פלוס ממת. תודה. מיקוש, יש פה רק שלט מזל טוב, תבחרי, פאור רנג'רס או ברבי. צריכים שלטים עם מסר אישי לאירוע שלכם? נכנסים לאתר בלי באנר co.il, בוחרים שלט באנר אישי, מעצבים, מוסיפים כיתוב ותמונות אישיות ומקבלים אותו עד הבית. בלי באנר co.il, שלט החוצות הפרטי שלכם. שלט החוצות הפרטי שלכם.